אני יעדה אפודי. אני לב לואיס גרינברג. אני עודד דינר. גאה להדליק משואה זו. גאה להיות נציגת הקואליציה ולהדליק משואה זו. שמח להדליק משואה זו. על מנת להאיר אולי במקצת את דרכי החושך שנכפו עלינו על ידי ממשלות ישראל. מתוך הרבה כבוד למאבק על דיור ציבורי. בשם 3 מיליון פעילי אמנסטי אינטרנשיונל בעולם. בשמם של עובדי הניקיון באוניברסיטת בן גוריון. בשם ולמען סרבני הכיבוש. בשם קבוצתי לוחמים לשלום. לכבודם של חברי תנועת יש גבול. והמאבק לצדק הוא מאבק על עתידה של החברה והמדינה. כי חברה לא צודקת היא חברה שדינה להתפורר ולפנות נגד עצמה. אלה הדברים שצריך לציין, אלה הדברים שצריך לשפר, אלה הדברים שאנחנו רוצים לשתף את כל החברה הישראלית בהם. אנחנו לא מדליקים משואות בנפרד, אנחנו חזית אחת של התנגדות למען כל יושבי הארץ הזאת.